כן, מעולה, יופי. וואי, יעל, אין עלייך. יופי, אז תפתחי קבוצה ותוסיפי גם אותי? כן, כן, יום שישי באחת. רק אל תשכחי שזה הפתעה, בסדר? וואו, היא הגיעה, אז נדבר. ביי. היי, שיר מתוקה, מה שלומך? הכל לא טוב. מה קרה? ההסעה הגיעה בשעה ב7 דקות. הכל בסדר, הנה את בבית. לא בסדר, הנהג איחר, אני חיכיתי למעלה ב2. בסדר, אבל יכול להיות שהיו פקקים. את רוצה לאכול? יש אורז עם שועית. מה, היום יום שלישי? לא, היום יום שני. אז מה פתאום אורז ושועית היום? נגמר הספגטי, אחר כך נלך לקניון אבל ונקנה. ביום שני אני אוכלת ספגטי, לא אורז ושועית. נכון, אבל נגמר הספגטי. אבל ביום שני אני אוכלת ספגטי, לא אורז שיר ושועית. מתוקה, נגמר הספגטי. אבל ביום שני אני אוכלת ספגטי, לא אורז ושועית, מה קשה לך להבין? זה מה שיש? אני בואי לא תראי. אוכלת. בואי, אני חיכיתי לך, אבל לאכול איתך ביחד. אני אוכלת ספגטי. שיר. אני לא רוצה. אמא, הגעתי. מזל טוב, שיר, יום הולדת שמח. למה לא אמרת לי כלום לפני? היית אמורה להכין אותי מראש. שיר, אבל יש לך יום הולדת, תראי, גם יעל פה. אבל את יודעת שאני שונאת אותו. מה את עושה? שיר, באו לחגוג לך? בואי, כנסי. אבל את יודעת שאני שונאת אותו, למה את עושה את זה? וואי. שיר! היא קצת מתרגשת, אז תתכבדו בינתיים, בסדר? כבר נרד. שיר! זה באמת, שיר! בואי רגע, שיר. עבור אנשים רבים עם אוטיזם, שגרה היא חלק חשוב מהחיים. לא כל אחד אוהב הפתעות. יש אנשים שמעדיפים לדעת הכל מראש. בטח אנשים מהרצף האוטיסטי. אנשים על הרצף האוטיסטי פחות גמישים מחשבתית, וזה בסדר. אנחנו, הסובבים אותם, צריכים לקחת את זה בחשבון, לנסות להבין אותם ולהתחשב בהם. שינויים יכולים להכניס אותנו ללחץ ולגרום לנו לכעסים, ואפילו להתנהגויות שאנחנו בעצמנו לא אוהבים. אבל חשוב לנו שתבינו שזה לא תמיד בשליטתנו, ושזה חלק מההתמודדות היומיומית של חלקנו. אז במקום לכעוס או להיעלב, אנחנו פשוט צריכים להיות סבלנים יותר, ולהכין אותם לכל אירוע או שינוי מראש, גם אם אין להם לוז כזה עמוס או צפוף. כי זה מה שאנחנו פשוט צריכים. בסדר. אליאור? תאיר? שלום, בואו תיכנסו. זה רן, הוא משתלב אצלנו בכיתה. למה אני צריכה להגיד את השם שלי? היא מציגה אותך בפני הכיתה. אנחנו כולם מסכנים ממנו. רן, אתה רוצה להגיד משהו לכיתה? לא, אני לא רוצה להגיד כלום. לא, זה בסדר, הוא לא רוצה להגיד כלום. את יכולה לא לשבת לידי? כי אני לא רוצה שיחשבו שיש לי בעיות, רק זה חסר לי. רן, פה בכיתה שלנו לא מדברים בזמן שיעור. אוף, למה היא צועקת עליי? למה? היא לא צועקת עליך, ממי, היא רק מסבירה. רן, אני לא כועסת עליך. רק חשוב לי שהשיעור יתנהל לפי הכללים שלי. מה זה? מי זרק את זה? מה, אתם בסדר? מי זרק את זה? המורה, אני לא רוצה להלשין. זה לא נקרא להלשין, זה נקרא לדווח. לזרוק חפצים על אנשים זה מסוכן. אנחנו מדווחים על דברים כאלה כדי למנוע אסון. אופק. נועם. מתן, מה יהיה? למה עוד פעם בלי נעליים? המורה, גם לא אוהבים בלי נעליים. מתן, זה לא בסדר, באמת, זה לא פעם המורה, ראשונה. נו. מלשן. אני לא מלשן, אני מדווח, תגידי לו, נו. רן, ראיתי, תודה, אני מסתדרת. שתוק כבר, מלשן. אני לא מלשן, אני מדווח. רן, בוא רגע חמוד. רן, אבי הוא חבר שלך. אנחנו לא צריכים להגיד למורה כל דבר שלא בסדר. אנחנו מדווחים רק במקרים שפוגעים בנו ובאחרים ומסכנים אותנו, בסדר? מה שעשית היה להלשין, אוקיי? אז שים לב טוב. אנשים על הרצף האוטיסטי לפעמים לא מבינים סיטואציות חברתיות כמו שאחרים מבינים אותם. אם מישהו מדבר לנו באסרטיביות, או טיפה לא מגביר את הכל, אנחנו נפרש את זה שהוא כועס עלינו, או צועק. מה שמבחינתי ומבחינתכם
יכול להיות מובן מאליו, לאנשים על הרצף זה יכול להיות ממש לא מובן. מה ההבדל בין דיווח לבין הלשנה? מתי נכון לעשות דברים מסוימים או לומר אותם ומתי לא? קליטת רמזים חברתיים, הבנת מסרים סמויים, הבנת ציניות וכדומה. אז מה אנחנו צריכים? לפעמים אנחנו פשוט צריכים את הזמן שלנו להבין, ואת העזרה שלכם להסביר את הדברים בפשטות ובסבלנות. לדבר בצורה מפורשת במקום לרמוז, זו גם הסיבה שלעיתים תראו אותנו מסעד נחמדה, שהרבה פעמים המטרה שלה זה לתווך לנו מצבים כאלו. שמעת על המשחק החדש הזה, פרי סיטי או משהו כזה? כן. נכון, הוא מגניב. כן, משחק מאוד מאוד טוב. אולי נשחק אותו היום, מתישהו, לא יודע. אולי אני יכול אולי להזמין אותך הביתה. כן? נשמע מגניב, נשמע טוב. משחקים כדורגל. אתה רוצה להצטרף? כן, נשמע טוב. אפשר להצטרף אליכם? כבר עשינו כוחות. אז מה, נצרף כל אחד לקבוצה. אבל אנחנו רוצים לשחק יחד באותה קבוצה. אי אפשר, כבר עשינו כוחות. אתם רוצים להיות ביחד, תהיו מזמינים בצד. אוקיי. אתה יודע, בוא נלך כל בצד. כל המשחק הזה? כן. הוא כל כך מגניב. כן. נכון? איי! אאו, זה קר. אאו. ירון, אתה בסדר? ירון. אתה רוצה לקרוא למישהו? ירון, אתה בסדר? מה יש לו? למה הוא לא עונה? הילד, ירון. שומע ילד, זה לא בכוונה. ילד, אתה רוצה לשחק? ירון, אתה רוצה לשחק? ילד. הילד, בוכה מכדור כזה חלש. תגיד תודה, זה לא מקאסה. ילד, יאללה, חלאס, בואו. סליחה. יאללה, בואו, עזבו אותו. יאללה, בואו, עזוב אותו, נו. יאללה, בואו נכניס אותו. טוב, יאללה ירון, בוא נלך. ירון, בוא רגע נשב כאן על הספסל. אני רוצה לדבר איתך רגע על משהו. בוא. תגיד, מה קרה לך שם? זה כאב מאוד, אז הייתי צריך להירגע לרגע. אוקיי. ועכשיו זה יותר טוב? קצת יותר. יופי. חלק מההתנהגות העצים על הרצף האוטיסטי עלול להתאפיין לפעמים במצבים בו אנחנו נסגרים ואפילו מתנתקים מסיטואציות שונות. המנהנה הזאת, שבה האוטיסטים משתמשים, עלולה לבוא בהקשר למצבי קיצון או אירועים חריגים, בה הילד מרגיש מותקף או חסר יכולת להתמודד עם הסיטואציה. זה עלול לקרות לפעמים במצבים שבו יש לנו חשש חוותי, סכנה ממשית, או שאנחנו נתקלים בפחד גדול. לאנשים על הרצף האוטיסטי יש קושי בוויסות חושי, בתחום המגע, שמיעה, ראייה ועוד, שיכול לבוא לידי ביטוי ברגישות יותר או תת רגישות. ולכן אנחנו יכולים להגיב בצורה קיצונית למצבים שלכם הם קלים או פשוטים. זה יכול לבוא לידי ביטוי בתפיחה ידידותית על הגב, רעש חזק כמו ספירה של רכב, אזעקה או צעקה. זה יכול לקרות גם בהקשר של פחד ממשי, כמו רעידת אדמה או פחד גבהים. לפעמים קשה לאדם על הרצף להבין שהוא מוצף. אז מה אנחנו באמת צריכים? לפעמים חיבוק, או קצת הרגעה חיצונית. ולפעמים שפשוט יניחו לנו קצת זמן בשביל שנירגע לבד. כל לחץ חיצוני נוסף לא עוזר, אלא רק מכניס אותנו עמוק יותר במצב שבו אנחנו נמצאים. טוב, תלמידים,
היום אני רוצה לבחון את הידע שלכם לכל מה שלמדנו על מלחמת העולם הראשונה. ונעשה את זה בדרך חווייתית היום, דרך משחק קהות. אז בואו נראה מי עונה על הכי הרבה שאלות ובהכי מעט זמן. קדימה, תוציאו טלפונים, אנחנו מתחילים. מוכנים? שאלה ראשונה, מהי מלחמה טוטלית? אילו מדינות ניצחו במלחמה? וואו, אני רואה שיש לנו פה מנצחת בפער אדיר. המורה הזאת, לא אני. מה זאת אומרת? אז מי זה תום וג'רי? זה ארז המורה, הוא יודע את כל התשובות הכי מהר. ארז. יפה. דרך אגב, שי וארז, אתם זוכרים שמחר אתם יוצאים איתנו לטיול? אתם צריכים להידחף כל הזמן. וואו, ארז, תראה, יש פה יתוש נמר אסיאתי. אתה יודע שהם מעבירים מכונות מקודחת הנילוס? איך אתה יודע שזה סתם יתוש רגיל? כי ליתוש הזה יש פסים לבנים על הגב, ליתוש רגיל אין. יואו! תראה איזה פרפר שם, על הפרח. וואו, זה פרפר זנב הסנונית, זה פרפר מאוד מיוחד. אבל אתה יודע שהפרח שהוא יושב עליו הוא מוגן? אסור לכתוב אותו בסכנת הכחדה. אוקיי. היי, לא כדאי לך לאכול את זה. זה נראה כמו זאטר, אבל זה צמח רעיל. מה? מאיפה אתה יודע את כל זה? שם מבין בצמחים ובחיות. באמת? אז מה זה החרק הזה? זאת חיפושית זבל, היא שייכת למשפחת פורקי הרגליים. מאיפה אתה יודע את כל הדברים האלה? אני אוהב לקרוא על הטבע ואני אוהב לראות נשל ג'אוג'רפיק. וואו, יפה. תודה על הצמח. ילדים על הרצף האוטיסטי משתלבים בכיתות רגילות, אך עדיין נשארים שקופים ולא נתפסים כחלק מהכיתה. הימצאות בחברה יכולה להיות מאוד מאתגרת עבורנו, אבל עם זאת אין ספק שחשוב להרגיש מעורבים, משולבים ומערכים ולהיות חלק מהחברה. אז מה אפשר לעשות? לשים לב לכל מסביבתנו ולתת לכולם תחושה טובה. אנשים על הרצף האוטיסטי יכולים להיקלט כמנותקים, או לא מספיק מבינים את המתרחש. על את הדברים שבאמת מעניינים אותנו, אנחנו יכולים לחקור ולהבין יותר מכל אדם רגיל אחר. אנשים על הרצף האוטיסטי יכולים להתעכב בפרטים ובניואנסים שאחרים לא תמיד שמים לב אליהם. זה יכול להקנות לנו יתרון גדול בסכומים מסוימים כמו מתמטיקה, מחשבים ואפילו אמנות. אך זה יכול גם להגביל אותנו. זה יכול לקבע אותנו על נושאים מסוימים, מבלי יכולת או רצון להתעניין בנושאים רחבים אחרים. לפעמים התעסקות בפרטים והתעכבות עליהם עלולה להפריע לנו ולהיתפס מהצד כמתישה ואפילו טורדנית. אך כמו שאר הדברים בעולם, לכל דבר יש יתרונות וחסרונות. במקרה הזה תמיד תשתדלו להסתכל על חצי הכוס המלאה. כמה זמן? מאורי חמודי, בוא ננסה להתאפק. תראי איזה תור ארוך, אני רוצה כבר להגיע לבית. נכון, תור ארוך, אתה צודק, בהחלט. בוא קח את הפלאפון שלי. אבל אמא, אין פה איפה לשבת. לא חייבים לשבת, נשמה. אפשר גם לעמוד ולשחק. לא, אמא, אני רוצה לשבת ולשחק, בבקשה. נו. סליחה, יש לנו פטור מתור. בואו, תתקדמו. תודה. מה זה צריך להיות? וואי, אני ממש מתנצלת, אבל קצת קשה לנו לעמוד פה. ולי לא קשה לעמוד בתור? אין, אנשים פה איבדו את הראש. מה, אמא, איך הם איבדו את הראש? אולי נחפש אותו, זה מסוכן? אתה יודע שאתה חצוף? סליחה, גברת, אני מתנצלת, אבל אני פשוט לא הבין אותך. ככה, ואני אמורה לבלוע את הצפרדע? איך סימה, אישה הזו עכשיו בולעת צפרדעים? אתה יודע שאתה חוצפן? תגידי, חסר לך בורג בראש? מה? אמא, מה האישה הזו רוצה ממני? מה עשיתי לה? שום דבר, למה היא מאורי, מתכוונת בורג הכל בראש? בסדר. לא חסר לך שום בורג בראש, הכל טוב. מה, באת לבקר אותי היום מוקדם? פשוט אני עובר לאמא שהיא בקניות. תודה רבה. גש למנהלת שלך. תעשי לי בבקשה. יודעת שהוא ילד מיוחד. זה לא היה בסדר. מה זה? תעבירי לי את זה רגע.
סליחה, גברת. גברת, ילד. אני ממש מבקשת סליחה. בשבילך משהו קטן מתוק. אני מתנצלת. סליחה. כחלק מהזכויות של אנשים מהרצף האוטיסטי, יש לנו אפשרות להשתמש בתו נכה, שמקנה לנו אפשרות לעקוף תורים. נכון, לא תמיד נעים ונוח לנו לעשות את זה. באמת שאנחנו משתדלים שלא לנצל את זה. אבל לפעמים קשה לנו מאוד לחכות כמו אחרים. זה עלול להוביל אותנו למצבים מאוד לא נעימים, שבהם נתנהג בצורה לא תואמת, נדבר לא יפה, נצעק ונשתולל. גם אם לא תמיד רואים את הקושי פיזית או חיצונית, זה לא אומר שזה לא קיים. ועוד משהו שחשוב שתדעו. אנשים מהרצף האוטיסטי מפרשים פעמים רבות מילים וביטויים באופן מילולי, מבלי להבין את המסר שעומד מאחורי המילים, ומתקשים בהבנת מטאפורות, דימויים והומור שנאמרים תוך כדי שיח. ואכן תצטרכו להעביר להם שלא התכוונתם לזה ברצינות.